מסתתר מאחורי המסך פלאי קלעים. ומה נגלה כשהמסך יפתח פלאי קלעים? יחדיו נבלה בששון ושמחה, איתך ואיתך ועם כל המשפחה. פלאי קלעים, פלאי קלעים, פלאי קלעים. שקט, מתחילים! פלאי קלעים. תפסתי אתכם, שובבים קטנים. באתם להציץ, מה? לראות מה יש מאחורי המסך. חכו, אל תברחו. אני מבין אתכם. גם אני באתי להציץ כשהייתי ילד. מאז אני מכור לתיאטרון. זה עולם קסום ומלא בהפתעות. היי, רוצים לעשות ציור? לראות מה יש לנו מאחורי המסך? בואו, אבל בשקט, אה? כולם מאוד מתרגשים כאן היום. אנחנו מתכוננים להצגה. הנה, כאן פינת ההלבשה שלנו. זהו מר טרגי והגברת קומדיה. הם החברים שלי. בכלל, כאן מאחורי הקלעים הכל מלא קסם. כשהייתי ילד קטן, חלמתי להיות שחקן, להיות שחקן, להחליף תלבושות, להתאפר, להיות כל ערב מישהו אחר, להיות שחקן, להיות שחקן, להיות שחקן, להיות שחקן על הבמה. כאן כל ערב חגיגה, קוראים לזה פשוט הצגה, להיות שחקן. המסך עולה והפלא מתחיל, הלב מתמלא ברעד בגיל, להיות שחקן, להיות שחקן, להיות שחקן, להיות שחקן על הבמה. תנו לי כתר וגלימה, אני מלך, תנו מקל נדודים, אני הלך, ליצן עצוב כזה עד שבא לבכות, ואם תרצו מאוד אני מוכן לרקוד. לעשות חזרות, ללמוד בעל פה, לצחוק ולבכות, לעבוד קשה, להיות שחקן, להיות שחקן, להיות שחקן על הבמה. תגיד לו שאני מתפטרת. זאת אביבית, היא תמיד מתפטרת כשמשהו לא מוצא חן בעיניה, וכמעט תמיד יש משהו כזה. איפה החצופה הזאת? היא ביקשה למסור שהיא מתפטרת. היא מתפטרת עכשיו לפני ההצגה. לא, אני מפטר אותה. מי אלה? חברים שלי. הכניסה אל מאחורי הקלעים אסורה בתכלית.
חזרו מיד לאולם. קדימה, קדימה. רגע אחד. קניתם כרטיסים? איפה אבא ואמא שלכם? סתיו, מספיק, תירגע, הם מיד חוזרים לאולם. לך תרגיע את אביבית. אביבית! ההצגה עומדת להתחיל והיא עושה לי הצגות. לא בא בחשבון, אני מפטר אותה. גם אתה מפוטר, כולכם מפוטרים. רגע, סליחה, מר סתיו. סליחה, מי אתה? אני דני. אתה הזמנת אותי לבחינה בתיאטרון שלך. נעים מאוד, גם אתה מפוטר. אני... כולכם מפוטרים, כולם מפוטרים. הביתה, כולם מפוטרים, גם אתה מפוטר. הביתה. אני לא. דוד נחמד, מה? אל תיבהלו. סתיו שלנו, כשמו, כן הוא, מעונן חלקית. הוא אוהב לחשוב שהוא מנהל את העניינים כאן אצלנו בתיאטרון. בעצם, אצלנו בתיאטרון, כל אחד חושב שהוא מלך. אדם! אדם פה, אדם שם, מה הוא חושב שאני? פלא אדם! אתם יודעים לשמור סוד? לא. לא. כן. זה יהיה הסוד שלנו. הפלא אדם שלי, הפלא אדם שלי הוא משהו מיוחד. כמעט בטוח שלכל אחד מכם יש מין פלא אדם כזה. אבל אי אפשר לראות אותו. פלא אדם שלי הוא שובב. מדבר בחרוזים. כשהייתי ילד קטן, הייתי שובב גדול. ואמא קראה לי פלא אדם. אבל אני תמיד חלמתי שיהיה לי מין פלא אדם כזה. שיכין בשבילי את השיעורים, שיסדר במקומי את החדר. כל כך חלמתי עד שלא תאמינו. יום אחד הוא פשוט הופיע. ואז אני כמובן ממשיך לעשות הכל בעצמי. הוא אמנם עוזר לי כשמתחשק לו. אתם מבינים? הוא כזה... אדם! אני לא אשחק את התפקיד הזה, סתיו. אני לא אשחק את התפקיד הזה, זה תפקיד מעצבן. והשמלה האדומה הזאת, אני לא אלבש את השמלה האדומה, אתה מבין? אני שונאת אדום. אני שונאת אדום. אחרי כל החזרות, אתה אמרת שזה תפקיד נהדר. אז אמרתי, שיניתי את דעתי. אני רוצה להיות המלך. טוב, אז תהיה המלך. אבל מי שחק את תפקיד הנסיכה? אני? אתה יודע מה? דווקא רעיון מצוין. הנה. תהיה אתה הנסיכה המתוקה. אני יוצאת מהמשחק. זה דווקא די מתאים. אדם! ערב טוב, חברים וחברות. כמה נחמד ונעים לי מאוד. מאחורי הקלעים, כאן לבלות. איזה חוסר נימוס. שכחתי להציג את עצמי. את שמי לא תנחשו לעולם. שמי הוא... שובבים קטנים. איך אתם יודעים? חוכמה גדולה. הוא בטח סיפר לכם, חכם הזה. איך אני יודע? הרי אני רואה ובלתי נראה. כל הזמן הייתי כאן. לא הרגשתם, אה? הנה, עכשיו אני בלתי נראה. אתם רואים אותי? כן. שובבים קטנים, סוף סוף יש לי קהל נפלא. רוצים לראות אותי בפעולה? כן. קראו בשמי. פלא אדם. חזק יותר. פלא אדם. לא שומעים. פלא אדם. עכשיו זה מרשים. פלא אדם, שובב שכמותך. איפה היית כל הזמן? כאן, מה אתה רוצה? בוא, יש לנו משימה לבצע. לא רוצה. בוא כבר. תעשה עם האף. פלא אדם, אתה יודע שאני שונא לעשות את זה. אז אני לא בא, טוב? אני בת המלך האחת והיחידה. אדם, אני לא אשחק את התפקיד הזה וזהו, סוף פסוק. די, די, די. מחית אימתך, מספיק לבכות. התפקיד הולם אותך מאוד.
אדם, אתה מגזים. מדבר בחרוזים. לא, לא, באמת. מה אומר ומה אוסיף? כה יפה. ונסיכית. התפקיד רק לך נועד. מתאים לך כמו כפפה ליד. אתה יודע מה, אולי אתה צודק. התפקיד הזה לא כל כך רע. לא בכל יום השחקנית מקבלת תפקיד כזה. אבל השמלה האדומה הזאת, אני... אתה יודע מה? דווקא די מתאימה לי השמלה הזאת. בעצם היא מתאימה לי מאוד. טוב, ניצחת! אני אשחק את תפקיד הנסיכה. אני רק מקווה שהשמלה הזאת תעלה עליי. סתיוי, סתיוי, אתה השתגעת, אני סתם התלוצצתי. אני מאוד אוהבת את התפקיד הזה. בכלל, אדום הוא הצבע האהוב עליי. וגם אם אני לא אוהבת את התפקיד, והצבע האדום נמאס עליי, אני לא יוצאת מתפקיד רגע לפני הצגה. אני לא יכולה לעשות דבר כזה לחברים שלי. חוץ מזה, התפקיד של המלך הוא לא מי יודע מה. נדר! נפלא! צריך לגמור להקים את התפאורה! אבל רגע, מה נעשה עם הקהל בינתיים? תודה, בני אדם. עם מי הוא מדבר? יש לי רעיון. מה אתה יודע לעשות? הכל. מצוין. רגע אחד. מה אתה יודע לעשות? הכל. מצוין, בוא אחריי. רגע אחד. מה את יודעת לעשות? שום דבר לא מוכן. אף פעם שום דבר לא מוכן. סבלנות, קהל נכבד. ההצגה תתחיל מיד. בעוד דקה, דקותיים, ובינתיים, קבלו את דני. זו מזוודת ההפתעות שלי. וכשיש אחת כזו, כמעט הכל יכול לקרות. למשל, שנפגשים בפעם הראשונה ועושים היכרות, כדאי להתגנדר בעניבת פרפר ובכובע. שושקס, מה את עושה כאן? ובכובע. איזה רעש! אוח, דני, מה זה הכובע המגוחך הזה? אוח, אני לא יכול לסבול רעשים. את המזוודה תסגור, אני שונא אור! סליחה, פוח. אוי, זו טופי! אך, איזה בלגן! אך, תוציא! אך, דני, באמת! אך, אני לא יכול... קהל יקר... דני, איזה כובע מגוחך! קהל יקר שלי, ועכשיו הקטע לא ציפיתם, קיוויתם, ביליתם! ההופעה שלי. טופי, אני לא חושב שיש זמן, כי סתיוי כבר עושה לנו סימנים. סתיוי? מי זה סתיוי בכלל? זה סתיוי בכלל! קח את הסתיוי ואת השושקוס ואת כל הזה! או, תלך כבר! אל תשים לב אליו! אני נורא מצטער! אני לא יכולה לעשות... סבלנות, קהל נכבד. ההצגה תתחיל מיד. ובינתיים, לא להרעיש, לא להשתולל, לשבת בשקט, לא לקום. נציג לפניכם מחזה קסום. שם המחזה, הלב הרחום. מסך היפתח! זה עבודה קשה. סלחו לי, אני מיד חוזר. יו, תתחיל כבר. ובכן, כפי שאתם רואים, אנחנו נמצאים בארמון המלכותי, השוכן על פסגת ההר המלכותי, הרחק מעבר לאגם המלכותי. הנה, האדון הנכבד היושב שם הוא המלך המלכותי. כמה נפלא, ממש מושלם, להיות מלך, עשיר ורם. ולמלך המלכותי, בת יחידה.
מלכותית. אני בת המלך האחת והיחידה, אין כמוני יפה וחמודה, בכל אופן ככה אבא חושב. ואני הוא המלך, זכרו זאת היטב. אתם בטח שואלים מי אני. ובכן, אני הוא הסבל המלכותי. אם שמתם לב, אני היחיד שלא מדבר כאן בחרוזים. שכחתי גם לומר, אני הוא מספר סיפור המחזה המלכותי. ובכן, המלך המלכותי פינק את הנסיכה המלכותית ונתן לה הכל. הכל וכל מכל, מצנתר ועד תרנגול. בקשי כל מה שעולה על ידך ילדתי. גילי שן הצמידי זהב, ומה זה כאן? שוקולד חלב. כדור שמתגלגל עד סוף העולם, מראה שפעת את יפה מכולם. גלימה מיוון, משי מסין, ממתק שלא נגמר. ולא משפין, בקשי בקשי ביתי היחידה, בקשי ותן לך עמודה. ממתק ארלק, סנדל לגיל, הכל מסוף לעל ועד פיל. ואם אבקש... מוותי, בקשי! אם אבקש את הירח... הירח! אין בעיות, מיד לשם סבל אני שולח. קראו לסבל המלכותי! קראו לסבל המל... קראת לי עוד רוממותך. כן, עוד סבלותך. לך תפס ועבה לי את הירח. הירח? הירח. חשקה נפשה של הנסיכה, בזה הקרח. כן, כן, אבל איך בדיוק התפס לשם מלכי? בסולם! נו, תפס! די, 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 רד. שיניתי דעתי. ללא הירח הלילה אפל. זאת הייתה בדיחה. תודה לאל. הבדיחה טובה! הבדיחה טובה, ילדתי, בדיחה טובה! וכך המשיכו לחיות באושר ובאושר, כמו בכל האגדות. הם בילו בנעימים כל הזמן. הנסיכה ביקשה, והמלך נתן, ונתן, ונתן. שתי ביתי, ותהי גדולה. די, אבא. אבא. כן, ביתי, בקשי. מה חסר לך? כובע קש? ענבים? ואולי אטוף לך כמה כוכבים? אוף, אבא, לא ענבים, לא כוכבים. די, נמאס לי. משעמם, כל כך משעמם. שנתי נודדת. עצוב לך? משעמם? שנתך נודדת? אין דבר. אני מוכרח למצוא פתרון. אני יודע מה! נערוך לך! יום הולדת! יום הולדת! יום הולדת! אבל אבא, כבר היה לי יום הולדת. אז מה? את נסיכה מהאגדות, ובאגדות הכל יכול לקרות. תשמעי, ילדתי. נעמי, נעמי, יא... אבא, אתה מזייף, אני לא יכולה לישון ככה. הנסיכה, ישנה. יום הולדת שני זה לא צחוק. צריך הכל לבדוק, שלא לחזור על אותה עוגה. חס וחלילה, לא לחזור על אותה שמלה. נפלא. אבא, זה חונק. תביא ישר ביתי. אוף. אך, את נראית נהדר. נפלא. את מי לא הזמנתי? את כל השרים והשרות. את כל היפים והיפות. וכולם יקודו וישתחוו לפנייך. אתה בטוח? אם אני בטוח. והשמלה הזאת? נהדר! נפלאה! יוצא מן הכלל! קודו לי קידה, קודו לי קידה, כי אני הנסיכה האחת והיחידה, הכי הכי יפה, אבא כך חושב, ואבא הוא המלך. זכרו זאת היטב. איזה משתה. מה אין שם? יינות מספרד, יש. שטיחים מבגדד, יש. חמת חלילים מסקוטלנד, אין. אבל לעומת זאת, יש רקדניות וטווסים מתאילנד.
המאכלים. אל תראה את המדבר הצרפתי, זה הים, זה היה המשתה המפואר ביותר שראיתי. כולם, כולם השתחוו לי, זה נהדר, אני נהדרת. נו? נו, מה? נו, קוד לקידה. מדוע? מדוע? כי אני אחת והיחידה. אני הכי הכי. הכי הכי? מה? אני הכי עשירה, הכי יפה, ויש לי סמלה אדומה. אני לוקעת קידות לנסיכות מפונקות, עשירות ויפות. לא מגיע לך קידה. גם אם יש לך סמלה אדומה. כן, ואתה? מי אתה? גם אתה לא מי יודע מה. אבא, אבא, מישהו לא קד לראות סמלתי האדומה. לא קד לך ולסמלתך האדומה? לא. אין דבר. אבא! לא קד ליופי ולאושר. הבה נחשוב. אולי הוא יקוד לחוכמה? זהו, אקנה לך משהו. ספרים. גדולים, קטנים, כחולים, אדומים. ואני אקרא את כולם? ואז אני אהיה הנסיכה הכי חכמה בעולם, ושישתחוו לי כולם, זהו. המלך הזמין את כל חכמי הממלכה, והם לימדו את הנסיכה הכל בכל, מכל כל. מדוע צומחת התבואה? כיצד קורה התרנגול? והנסיכה למדה ולמדה ולמדה. כעבור שנה הוכרז על החידון המלכותי. זקן החכמים שאל את הנסיכה שאלות מסובכות מאוד, בחשבון, בלשון, בטבע, בגיאוגרפיה. הנסיכה ידעה הכל. נו? נו, מה? אתה יודע מה? אז מה? אז לא מגיעה לי קידה? קראת הרבה ספרים. חכמה מאוד. אז מה? אינני משתחווה לנסיכות שהן רק יפות וחכמות. אז מה אני עוד צריכה להיות? חלפה שנה, חלפו שנתיים, ורעב גדול פקד את הממלכה. מי? אנשים שבחוץ. לא יודע. עוד רוממותך. העם זועק. העם רעב ללחם. אין לחם? אין לחם. שיאכלו עוגות. אין עוגות, אין עוגיות. הייתה שנת בצורת, החיטה לא הבשילה. זה ממש נורא. זה ממש נורא. אבא, איך אתה יכול לזלול כשהעם שלך בצרה? איך אתה יכול לסבוע כשמישהו אחר רעב? הצעקות האלה שוברות לי את הלב. את צריך לסגור את החלונות ולא נשמע את הזעקות. אבא, הם רעבים. צריך לעשות משהו. נכון, צריך, צריך. אני יודעת מה. קודם כל נדאג להם למזון. הנה, קח, חלק את זה לאנשים. החורף הגיע, קר בבתים. לא היה להם סמיכות כדי להתגסות בהם, והעוני גדול. לא היה להם כסף לקנות פחמים לחימום. הנה, קח את כל השמלות שלי. את כל התכשיטים שלי, קח ולך. הנסיכה נתנה לבני עמה את כל מה שהיה לה. אתה משתחווה לי? אתה קד לקידה? מדוע? אינני קד לאושר וליופי. אמנם את יפה, אך אינני קד ליופייך נסיכה. גם לא אקוד לחוכמה, אף כי אינך טיפשה כלל ועיקר. אני משתחווה לנדיבותך, ולליבך הטוב אקוד. ושתי מילים אומר לך, כל הכבוד. ושתי מילים אומר לך, כל הכבוד.
שנתנה לרעבים את לחמה. כל הכבוד, כל הכבוד לאישה שלא קד לשמלתה האדומה. כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד לשחקנים על הבמה, כל הכבוד לאגדה המקסימה. וברכת כבוד כפול ומכופל, כל הכבוד לקהל, כל הכבוד לקהל. הקהל שכפיים מוחה, הקהל שצוחק ומוחה, הקהל שעוזר לשחקן לבלות על הבמה. הקהל, הקהל זה אתם, הקהל, אין קהל כמוכם. לכבודכם נזמר ונרקוד, כל הכבוד. כל הכבוד לכל מי שנחן בכישרון, כל הכבוד, כל הכבוד לכל מי שאוהב בתיאטרון, כל הכבוד, כל הכבוד לשחקנים על הבמה, כל הכבוד לאגדה המקסימה. וברכת כבוד כפול ומכופל, כל הכבוד לקהל, כל הכבוד לקהל. הקהל שכפיים מוחה, הקהל שצוחק ובוכה, הקהל שעוזר לשחקן לבלות על הבמה. הקהל, הקהל זה אתם, הקהל, אין קהל כמוכם. לכבודכם נזמר ונרקוד, כל הכבוד. הקהל, אי אפשר לשחק בלי קהל שאותנו אוהב. הקהל שעוזר לשחקן לבלות על הבמה. הקהל, הקהל זה אתם, הקהל, אין קהל כמותכם. ואנחנו אתכם אוהבים עד מאוד. לכבודכם נזמר, נשיר ונרקוד. כל הכבוד, כל הכבוד לקהל. כל הכבוד לשחקנים על הבמה, כל הכבוד לקטה מקסימה. סתיווי, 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 טוב שאתה פה. בוא תעזור לי לפרק את התפאורה. אדם, אני נורא נורא ממהר, אני אעזור לך לפרק בפעם הבאה. סתיווי, זה מה שאמרת בפעם הקודמת. נכון, אז אני אעזור לך לפרק בפעמיים הבאות. לך הביתה, סתיווי, להתראות. להתראות. היי אדם. היי, מה קרה? א', כי אתה נחמד, וב', תודה על העזרה. איזה עזרה? לא יודעת איך להסביר לך את זה. לא התחשק לי היום לעשות כלום, לא רציתי לשחק את התפקיד. פתאום ראיתי אותך וקרה לי משהו. משהו טוב. החלטתי שאני אשחק את התפקיד, ואתה יודע מה? אפילו נהניתי. הבנתי שמה שחשוב זה לעזור לחברים. אתה זקוק לעזרה? כן, דווקא כן. בואי תעזרי לי לפרק את התפאורה. האמת היא שהייתי עושה את זה ברצון, אבל אני נורא נורא ממהרת. אני מבטיחה שאני תמיד תמיד אעזור לך, ביי. להתראות, אביבית. זהו, עד כאן. מקווה מאוד שנהנתם. אנחנו נהננו מאוד. אז להתראות בפעם הבאה. ביי. מה מסתתר מאחורי המסע? כשהמסך יפתח בימי קלעים, כשיורד המסך המחזה נמשך מאחורי הקלעים. בלעי קלעים, בלעי קלעים, בלעי קלעים, בלעי קלעים.
זה הכל להיום, חברים וחברות. אני את שלי אמרתי. להתראות.